אנחנו עכשיו עד עכשיו זה היה קשקשיאדה. עכשיו אנחנו מתחילות פורמלי. טליה פריאל, מדברים ישראלית, 11 בבוקר של קליפורניה, 9 בערב בארץ הקודש, ואיתנו נמצאת ענת יהלום. ערב טוב לך. ערב טוב, בדרישת שלום מן הבית בארץ ישראל. מארץ הקודש היפה והכיפית, אנחנו מתים שכבר נוכל לטוס, אוף! עוד מעט. זהו, שחררתי את התלונות של הבוקר. עוד מעט, כל הטוב עוד לפעמים. וואו, מאתגר, מאתגר, מאתגר מאוד. הנה, אורנה כתבה אחת מאשקלון, איזה כיף, אשקלון איתנו. אני אוהבת שכותבים לי מאיפה, כל אחד והפטי שלה. תקשיבו סיפור. קודם כל, ענת ואני מכירות מארגון שאני תמיד שמחה לספר עליו, בגלל החשיבות המאוד גדולה שיש לו בימים האלו ובכלל. ואורלי קרמון איתנו. היי אורלי! היי אורלי, זה בבוקר מהפורום של מנהיגות ישראלית בפורטו. אור כזה אורקה! אז ככה, יש ארגון שקוראים לו GIL, Global Israeli Leadership, זה המנהיגות ישראלית בעולם, של חבר'ה ישראלים שעושים עבודה יפה וטובה בנישה שלהם, הם מפוזרים בכל העולם, יש נציגות מהרבה מאוד מדינות, נכון? הרבה מאוד לוקיישנים, וענת ואני חברות באותו ארגון, אז ככה התחילה החברות, ואז כשאני מחטטת בדברים האישיים, אני מגלה שמאחרי כל אחד יש איזה וואו, אתה אומר וואו, כל זה הוא הספיק בחיים שלו? כן, אז זה וואו. אז אנחנו היום נשמע את הסיפור המטלטל, כאילו אני קראתי ואמרתי, אומי גאד, מה קרה פה? נחזור back then to מלחמת יום הכיפורים, לחיילת בת 18 וחצי שחוטפת, איך חוטפים, איך מתמודדים, איך מחלימים, ואיך מגיעים עשורים כאלה ואחרים לאן שהגעתי, מקום של צמיחה, של התחדשות, של הנאה למקומות אחרים. אז בואי נגיד שלום לכל מי שאיתנו, איזה כיף לנו, היי אורלי שלנו, ובוקר טוב לדנה, איזה כיף. בואי תספרי לנו, יום אחד התגייסת לצבא, היית בת 18, חיילת חמודה ומתוקה ויפה, ולא חשבת, לא חשבת. האמת שהתגייסתי לצבא, עוד אפילו לא הייתי בת 18. או. היא ממש קטינה, אבל אצלנו כשמסיימים י"ב, כל התלמידות הפרועות שלא עושות בגרות, יאללה לצבא. תעשי משהו מועיל. וכן, ואני באמת, אני התחנכתי בבית כזה ובקיבוץ כזה, שחינך אותנו לתת מכוחנו ומרוחנו, והיה חשוב לי לעשות שירות צבאי בעל משמעות ובעל ערך. ומשהייתי חניכה מצטיינת בטירונות ובקורס מפקדות, בחרתי, הייתה לי הזכות לבחור, אז בחרתי לשרת על גדות תעלת סואץ בסיני, שם פיקדתי על מעט החיילות שהיו תחתיי, וניהלתי את לשכת המפקדים, שירות מאוד קשה פיזית, אוהלים, סופות חול, קור עימים בלילה, חום תופת ביום, אבל מלא ערך, והדרך לארץ, מדבר סיני, ובמצרים, אז הדרך לארץ, דרך הביתה, הייתה כל כך רחוקה וארוכה, שכמעט ולא יצאתי הביתה, וכשלא יוצאים הביתה, אתם יודעים, נהיית משפחה. ככה זה, אנחנו מתחילים ללקט סביבנו את האנשים שיקרים לנו, לצלוט איתם דגים גדולים על גחלים, ולטייל איתם על גדות תעלת סואץ. ואל כל הפסטורליה היפהפייה הזאת, אל אור התחלת העזה של השמיים, כפי שכתב עליו השלום עמוס עוז, שהלך לעולמו לפני שנה, לפתע נכנסים שלושה מטוסי אויב מצריים, ומרססים את כל הגזרה לאורך תעלת סואץ, בהפצצה מטורפת. אני מספיקה לראות את זה, לראות את המטוסים, תאמינו לי, יכולתי לראות את הפנים של הטייסים כל כך נמוכן טסו. למזלי עוד הספקתי לשכב על הרצפה של הלשכה, ולשים את הידיים על הראש, ובום, הלשכה חוטפת פגיעה ישירה, ואני בפנים, ובעצם מאבדת את חיי ברגע, אולי לשמיים, ולראה שביב שנייה אני רואה בעיני רוחי את חברי קבוצת כנרת, ואת הוריי עומדים מעל לבור קבורתי בבית העלמין היפה שלנו. וזאת השנייה שאני מתעשתת ומתחילה לזעוק, אני
אני לא אמות, לא אמות כי אחיה, ההורים שלי לא יקברו אותי. ומכאן מתחיל המסע שלי והמאבק שלי לחיים מן העולם הבא אל העולם הזה, בחזרה. זיגזגת, היית בזה, הלכת לזה, חזרת לזה? האמת שעברתי החייאה כמה פעמים במהלך החילוץ. זה נודע לי רק הרבה שנים יותר מאוחר, כאשר בשנת ה-40 למלחמה, יום אחד קיבלתי טלפון, שלום, אני מחפש את החיילת שנפצעה בסיני, אני חושב שהגעתי לטלפון הנכון, קוראים לה חנת, אני אומרת כן, עם מי אני מדברת? ואז אומר לי, זה בחור, קוראים לי נדב אפרת, אני בן קריית חיים, אני טייס החילוץ שלך מסיני. אומייגאד, איזה צמרמורת עשית לי. ואני מזמינה את האיש הזה למפגש של משפחות שכולות של הצנחנים, והוא עולה לבמה ומספר את סיפור החילוץ, ועומד לפני יהודי חרדי, חרדי, שחזר לימים בתשובה, הוא מספר לי את כל סיפור החילוץ, וגם מספר לי ש-40 שנה הוא לא העז לשאול אם נותרתי בחיים או לא. עד שיום אחת הבנות שלו חזרה מאחד הסמינרים, היא מורה, למרות שהיא חרדית, מורה למחשוב, בסמינר למורים בתל חי, ואמרה לו, מצאתי לך את החיילת שלך, בשולחן השבת. ואני חייבת לספר לכם שגם היום האיש הזה הוא חלק מהחיים שלי. והוא חרדי, למרות שהוא עדיין טייס וארכיטקט, ואיש נפלא, ופלורליסט גדול, אני יוצאת אל המסעות שלי. אפשר לשלב דת עם איכויות, זה בסדר. כן, אבל תראי, קיבוץ נקית מכנרת, את יודעת, בכל זאת חילונית, מקבלת מתנה מאיש כזה, ספר תהילים שנוסע איתי בכל העולם, בכל קהילות ישראל, בכל בית כנסת שאני עומדת, אני אוחזת בספר הזה, אני מראה אותו לקהל, אתם גם יכולים לראות, כתוב עליו ענת יהלום רימשון, ובפנים יש הקדשה אישית ומרגשת. והאיש הזה בעצם חיזק אצלי את המושג, ובחרת בחיים, ובחרת בחיים. סיפור מאוד מאוד ישראל. צריך כנראה, למרות מה שאתה אומר, הכל, הרשות נתונה, כאילו הכל זה, עדיין צריך לבחור להתעקש. אתה צפוי והרשות נתונה. הרשות נתונה, ואתה עדיין צריך להתעקש לבחור לחיות, ו... כמה זמן לוקח את ההחלמה שלך סביב הסרט הזה שתיארת כרגע? לאחר הפציעה הייתי שנה בבית החולים. שנה. במהלך השנה הזאת יצאתי פעם אחת לסדרת ניתוחים בארצות הברית, במאונט סייני ובמאיו קליניק. חזרתי משם עם זיהום תוצרת ארצות הברית ישר לבית חולים. ואז האיש שלי, בן כנרת, רפי רימשון, בא לקחת אותי ל-48 שעות, להינשא לי בקבוצת כנרת. כשהוא בא לקחת אותי, הרופא אמר לו, תגיד לי, אתה בכלל יודע מה אתה לוקח? הבחורה הזאת לא תלד, לא תלך, לא תעמוד, לא תעבוד, לא... הכל לא. את זה אני רוצה. ורפי אמר לו, אני מבין שמפה היא רק יכולה להשתפר. וחוץ מזה, תדע לך, אצלנו בכנרת לא מבטרים. אין לכבוש את ההר או למות, יש לכבוש את ההר ולנעוץ בראשו את דגל ישראל. כל מה שאתה אמרת שהיא לא, היא כן. וכשליווינו אותו אל מסע האחרון של פרידה מן החיים, וצעדתי אחר גופתו המטלטלת באלונקה בבית הקברות בתל אביב, אמרתי, הלוואי שמן השמיים אתה רואה אותי צועדת אחר כבוד, צועדת קוממיות אחריך בשביל להגיד לך תודה אחרונה. וואו. עכשיו, שיקום זה דבר ארוך, שיקום זה דבר שהוא בעצם לא נגמר לעולם. גם היום, אם אני לא מתחזקת את הנכות שלי, אני נופלת, אני לא יכולה ללכת, אני לא יכולה לזוז, ולכן הפכתי את עצמי לספורטאית, והפכתי להיות מרתוניסטית של אופני יד, ועם האופניים האלה שהם בעצם כיסא גלגלים עם כידון, בלי מנוע, המנוע זה כוח הרצון והלב והריאות, והחברה שמעודדת, המשפחה שתומכת. וכבר סיירתי איתם בחצי עולם, עשיתי את מרתון ניו יורק ופריז וברלין וטבריה וכאלה ואחרים, ובעצם המטרה הייתה להתגר, איך את אמרת, שנה מאתגרת, תליה? כן, לגמרי. אנחנו חיים בתוך האתגרים, החיים מזמנים לכולם אתגרים.
השאלה היא, בכל צומת להחליט האם אני מתמוטטת או מתמודדת, ורק להחליף שם את האותיות. ואני בחרתי לא לוותר. רק כמה אותיות להזיז שמאל וימין לקחה לזה. זה עניין של בחירה. עכשיו, זה לא, לא אמרתי שלא היה קשה. לא, לא, לא קשה וכואב ופנטום פיין, והרבה דמעות, ולדפוק את הראש בקיר, ובדלת של החדר המקלחת, ולהיות מתוסכלת מהרבה מאוד דברים, ואלף פעמים ליפול ולקום, ליפול ולקום, כי כל האלטרנטיבות האחרות גרועות. פחות טובות. פחות טובות. זה פשוט להילחם על החיים. ענת, זה להילחם על... אנחנו נלחמים על החיים. תראו עכשיו איזה מצב אנחנו נקלענו. אין אפילו על מי לכעוס. באמת. פעם היה, אמרנו סין, אמרנו הטלף, אמרנו זה, פעם ניסינו לחפש את מי. נפל עלינו בשביל לראות כמה אנחנו חזקים. ואני גורסת, זה גם הנושא שעליו כתבתי לאחרונה את הספר שלי, שהוא ספר של התמודדות, הוא ספר עיון בעצם של התמודדות והתגברות על משברים, כי הנחת החיים שלי אומרת שמכל משבר אפשר לצאת למקום אחר ביחד. ביחד עם מי? לא להישאר לבד, לא להתבייש בקש עזרה, לא לשכוח להגיד תודה. כל יום הוא מתנה. לגמרי. שום דבר לא מובן מאליו. גם היום כשאני צועדת, והיום כבר 10 שנים ישבתי בכיסא גלגלים, כך ניסיתי, כך עשיתי תואר ראשון, כך ילדתי 3 בנים, ואחרי 9.5 שנים הבנתי שאם אני רוצה להיות מורה ומחנכת ולחזור אל החברה, אני מוכרחה לקום וללכת, כי המדינה הייתה מאוד לא נגישה, וזה לקח לי שנה, ירדתי 45 קילו, למדתי ללכת בחזרה על זוג רגליים, אחת קטועה לאורך חצי ואחת מלאה, חורים ובורות, ולקמתי ולמדתי ללכת בהתחלה על קביים, אחר כך על מקל סבא, אחר כך על יד הקירות. אבל מאיפה זה בא, ענת? מאיפה זה בא פתאום להחליט להיות אמיצה, להיות גיבורה? כאילו, זה לא הבחירה הרגילה של אנשים. אתה נכה, אתה נכה, אתה חולה, אתה חולה. יש אנשים שלוקחים את ה-state of mind הזה של אני במקום לא טוב, ומתהפכים על החיים. מאיפה זה בא האומץ הזה? מכינרת. חמודה. אני ילדת מקלטי, לפני 6 הימים, הייתי רצה עם החברות שלי, בנות 7, 8, 9, למקלט בלילה, לבד, בלי אף מבוגר. כל אחת מהאחיות שלי הייתה במקלט אחר, אבא שלי תמדה בתפקידים צבאיים, אמא שלי שגדלה כיתומה, לא בדיוק ידע איך לתפקד עם כל הדבר הזה, אז היא שמה את השמיכה על הראש בבית, והתפללה לטוב. אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לאחוז בגבורה. איך הקימו את הארץ הזאת? איך מתיישבים נאבקו עליה? רק ככה. עכשיו, איך? ביחד. כי לבד נורא קשה. לבד קשה. איך הקימו את המדינה? הרי באו האנשים מכל הגלויות, אנחנו עכשיו בשבוע השפה העברית. נכון. דיברנו על זה, היה פה מגדל בבל. הם נאחזו בשפה העברית, הם נאחזו בשירה העברית, הם קראו ביאליק, הם קראו אלתרמן. זאת הייתה התפילה החילונית שלהם, אמא שלי, כשהיא ישבה ליד מיטתי, והרופא אמר לה, התפללי על חייה, אין לי מה להגיד לך. אז היא ישבה ונלמלה את שיר משמר. שמרי נפשך, כוכך שמרי, שמרי נפשך, שיער ראשך, כוכך שמרי. אנחנו גדלנו על הערכים האלה של לא לוותר גם כשקשה. והיה לנו קשה, וקשה לנו קשה, אבל... זו מלחמה. אבל משבר זו הזדמנות. אתם תשאו עם השיעול הזה, זה פשוט מזעזע, I'm sorry. הנה, יש לך בדיוק, את עכשיו מתמודדת עם משבר של התאוששות ממחלה קשה של קורונה. אז זה עוברת... ואנשים חושבים שזה עובר, לא זה לא. אז מה עושים? קודם כל מבקשים עזרה, שנית אומרים, סליחה, אני עייפה, אני הולכת עכשיו לנוח. אבל זה מה שעשיתי, עוד לא שמעתי אותך, וככה נהגתי. כל השבועיים הראשונים אני ביקשתי עזרה, הקהילה הצליחה לרגש אותי ברומות מטורפות כמה עזרה שאני קיבלתי. ואתמול אמרתי לך בערב, ביטלתי, כשאתה לא יכול, אתה לא יכול, אתה אומר סליחה, ואתה פשוט צריך להיות קשוב למה ש... צריך להסתנכן עם הגוף, לא יעזור, לא יעזור. אתם יודעים, לנו יש מזל, כי אנחנו מצטעים. ואצלנו המושג של ערבות הדדית,
ובדי-אן-אי, אני זוכרת שבקבוצת כנרת, באו אנשים מן השואה, כל מי שהיה בן עיר, הוא היה בן משפחה, כי לא נשאר כלום. ואני אומרת לכם, אני מדברת עם הקהילות היהודיות בעולם, במסגרת הפורום וגם במסגרות אחרות, אני מרצה להם בזום, ואני אומרת להם, ואתם יודעים, הקהילות היהודיות ממש קורסות אל תוך עצמם, כי בתי הכנסת, שהם המרכז הקהילתי, נסגרו והם פתאום מצאו את עצמם, אמנם בפריז היפה, אבל סגורים בדירה של 65 מטר מרובע, לבד. ואמרתי להם, אתם יודעים מה, אני אצלי מתחת למחשב, יש פתק, רשומים עליו בכל יום ארבעה שמות של אנשים שאליהם אני מתקשרת. עם כל אחד אני מקיימת שיחה של בערך רבע שעה, כל אחד מדבר על מה שהוא רוצה. אני בעיקר מאזינה ומתגעגעת, וזה גוזל שעה מזמני, לא קורה שום דבר, אבל התגובה של האנשים, את לא מבינה מה עשיתי, מה עשיתי. הרמתי טלפון ואמרתי לך, אני חייבת לספר לך משהו נורא מצחיק. אבל זה תשומת לב, כשמישהו מרגיש שחושבים עליו, זה... מה אנחנו? למה הוא לא? אנחנו לא רוצים, אני אמרתי להם בפריז ובברזיל בשבוע שעבר, תהיו יחד, זה הכוח שלכם. אל תוותרו על תשומת הלב שאתם יכולים לתת ולקבל. וזה דרך בעיניי להתגבר על משבר בלי להפוך את העולם. באמת, מותר לצלצל לשכנה ולהגיד לה, תקשיבי, שמתי לך על יד הדלת קופסה עם מרק חם. בישלתי וחשבתי עליי. יפה. באמת, בקטנה. וזה אבל... נשמע כל כך פשוט וזה כל כך יפה ויקר. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים שמישהו יראה אותנו, אנחנו רוצים להיות חשובים לאחרים. ואנחנו רוצים להרגיש גם טוב עם עצמנו. זה לא מצב פשוט להסתגר עכשיו חמישה שבועות בבית, עם כל הכבוד, באמת. ממרץ אנחנו חודשים בהלא חזור, הלא חזור של מותר ואסור, וזה חודשים. אבל תראו כמה דברים טובים קרו לנו מאז. אתם יודעים כמה אנשים שמעולם לא זכו לראות אותי מרצה, למרות שהייתי אצלם בפריז, והייתי בלונדון ובאוסטרלי, פתאום הם לא צריכים לעלות לרכבת. היא אלמנה, אין לה מי שיקח אותה, הוא נכה, הוא לא נוהג בכלל, ואני באה אליו הביתה בזום, ואני מביאה לו את בשורת ארץ ישראל, ואנחנו עושים יחד קבלת שבת, כמו שהיה נהוג בקבוצת כנרת, בצליל, בזמר ובעומר, והלב שלהם נפתח, הם פשוט, הם מקליטים את זה ומסתכלים על זה בלופ, ואני אומרת, אבל זה אנחנו, ישראלים יודעים לעמוד כתף אל כתף, והעולם היום הוא קטן ושטוח, והכל פתוח בפנינו. זה כל כך קל להיות אנושי ולעזור ולהושיט יד, וזה עושה כל כך הרבה דברים טובים בלב. הייתה לי איזו שיחה, נתי, עם איזשהו רב מקסים. הוא אומר לי שיש משהו, יש משהו בדי-אן-אי היהודי של נתינה, שהוא כנראה יותר מאחרים, משהו במבנה שלנו. ככל שאנחנו הולכים לכיוון אותו מגדל בבל של התמעות בעולם המודרני, התעשייתי, הכסף הזה הזה, אנחנו קצת בורחים מה... צריך לחזור, צריך לחזור. אם כל אחד ייקח לעצמו פעם בשבוע, פעם בשבוע, לעשות משהו אחד טוב, לאט לאט נחזיר את עצמנו לבית ההורים, ל-DNA, ליסודות, למקור. זה באמת להיות טובים יותר, זה באמת להיות טובים יותר. יש לנו עכשיו הזדמנות, לא יחזור להיות מה שהוא היה, זה ברור. נכון. אבל מי אמר שלא יהיה יותר טוב? זה תלוי בנו. איך אנחנו נתייחס לטבע, איך אנחנו נתייחס ליקום, מה נעשה בנושא של קיימות, שהוא בארץ עכשיו מאוד מאוד חזק, בא אלינו דרך בתי הספר. כותבת אורנה דפנה, קוראים לזה אינטגריטי. אבל אנחנו בשבוע השפה העברית, אז... נמצאת המילה העברית. אז אנחנו נאמר יושרה, ונאמר שילוב כוחות, ושילוב ידיים, ואורנה דפנה היא סופרת, והיא יודעת עברית נהדרת מצפת, אז אני שמחת... איתנו. תגידי לי, אחרי כל ה... את יודעת, מספרים על כאלה ששרדו מלחמות, הלומי קרב, שורדי שואה, כל מיני כאלה שעברו בומים כאלה, על איזשהו שיח שונה מאחד לשני, עם אלוהים, עם הבריאה,
עם האמונה היהודית. איפה זה תפס אותך? כנרת, חילוני, לחלוטין, את מתנגדת, את מקבלת, את עוטפת, את מזיזה, איפה זה תפס אותך השיח עם, עם בורא עולם? תראי, אני פגשתי את אלוהים, והוא אמר לי, בת מוקדם מדי, וזרק אותי בחזרה. ובדרך הוא שם לי כמה פרחים בשביל לעודד את רוחי ואת גופי המרוטש, וכך הבנתי שיש כוח עליון, ויש כוח תחתון, יש מה שבידינו, יש מה שאינו בידינו. למרות שאני חייבת לומר לך, קיבוץ כנרת, למרות היותו קיבוץ חילוני, מסורת וחגים ובית כנסת, ואנשים שצמים בימי צום, היו אצלנו תמיד. נתנו לזה כבוד, אפילו אני זוכרת שבאו אנשים מאוד מבוגרים מהשואה, הקימו להם מטבח כשר, מטבח הורים. אז אני לא... עכשיו, אמא שלי התחנכה אצל נחמה לייבוביץ' במעון לנערות יתומות בירושלים, והייתה מורה לתנ"ך. החילוניות שלנו היא חילוניות שהיא רוויה ביהדות. ביהדות. כשבאו הבלנאים לכנרת, לנעמי שמר, יש סדרה של שירים מן המקורות. רואים מרצה על זה, זה נקרא שירת העשבים, ומסביר איך הבחורה החילונית הזאת מקבוצת כנרת נקלעה להלחין כל כך הרבה פסוקים מן המקורות. והשיר אל בורות המים, והמקום שממנו אני באתי, ואני חושבת שזה גם מאוד חיזק את הקשר ביני ובין נדב אפרת, שהוא היום איש דתי, אבל מאוד מחובר אל המקורות הישראליים, לא רק היהודים האורתודוקסים. ויחד עם זאת, כשהייתי שליחת עלייה בדרום אפריקה, ובכל יום שישי הלכתי להתארח בבית כנסת אחר, אז לא יכלו להגיד עליי שאני מעדיפה את הקונסרבטיבים, או את הרפורמים, או את ה... בכל יום שישי הייתי בבית כנסת אחר, אני וילדיי, לבושה בסמלה לבנה, מכבדת את הקהל. זהו, זה עניין של לכבד, את יודעת, כאילו, אתה לא חייב להאמין בכל מה שהם מאמינים, אתה לא חייב, אתה רק צריך לכבד. אף פעם אף אחד לא שאל אותי שם במה אני מאמינה. היה להם ברור שהאמונה יושבת בתוכי, ושבזכות שמירה עליונה אני נותרתי בחיים. אני באמת מאמינה בזה. אני מאמינה שיש מישהו מלמעלה ששומר עלינו, שנותן לנו כוח, אבל הוא נותן כוח לסמוח רק למי שמוכן באמת לעזור לעצמו. כמו שאת אמרת, טליה, יש אנשים שמגדירים את עצמם כנכים, וזהו, אני, התפקיד שלי בחברה זה להיות מסכן. נכן, זה כן. אני לא אומרת את זה ממקום של שיפוט, אני אומרת את זה ממקום של מי שמלווה הלומי קרב ועוזרת להם להגיש בקשות למשרד הביטחון ושומעת את הסיפור האישי. וכן, לעתים אני רואה אנשים שמתגדרים באסון ומתקרבנים, עד הרגע שהם מקבלים איזה ניעור קטן, ואני אומרת להם, אלו, החיים רק אצלי הם פעמיים. מה עכשיו? עזוב הכל. בוא נעשה תוכנית, צא לדרך. לקום, לקום, להביט קדימה, לא אחורה בזעם, קדימה בתקווה. זה כללים שלימדו אותי בקיבוץ. מה זה יכול להביט אחורה בזעם? יש משברים שאת יכולה להגיד למשל היום עם רומי ניסיונך, ואת עובדת עם אנשים וחובה את הסיפורים האישיים שלהם, ואת מפוצצת בסיפורים מפה. יש מצבים או משברים שאת אומרת, מזה אי אפשר לצאת, או מהמשבר הזה אי אפשר איזה, או... זאת אומרת, יש משהו שאת... כאילו, מכל משבר אפשר לצאת? כאילו, זה ברור שמכל משבר אפשר לצאת? דעת, זאת שאלה שואלים אותי המון בהרצאות שלי. זה נורא מעניין שאת שואלת את זה. ואז אני תמיד מספרת שישנתי ערב אחד עם הבנים שלי, יש לנו שלושה בנים לרפי ולי, והייתי במצב בריאותי מאוד מאוד גרוע. עברתי איזה ניתוח והוא לא היה מצלח, הסתבך, הזדהם. ואז הבן הצעיר שלי, שהוא גידל אותי הרבה בבתי חולים, נשאר קצת חרדתי, שאל אותי, תגידי, אמא, יש משבר שאי אפשר לצאת ממנו? יש משהו שאי אפשר לעשות? אמרתי לו, מה אתה חושב? הוא אומר, כן, אני חושב. מה?
אני חושב שאי אפשר להוציא את המים מהים בכפית. אמרתי לו, ילד שלי, זה נכון, אבל אפשר להוציא את המים מהים בדרך אחרת. תראי מה עשו בדובאי, ייבשו את הים, בנו מדינה. זה עניין של הסתכלות על החיים. ברגע שאני נקלט למשבר, תראי, הדבר הראשון שקורה לי במשברים קשים, אני בוכה. המון שנים לא בכיתי. פחדתי שאם אני אבכה, אני אתפרק. אצלנו התאפקו לא לבכות בהלוויות. או, אני בכיינית, אני בכיינית. אני עושה את קונקורציה לחברת נטפים. קורה משהו ישר, אני בוכה. כאילו, ישר תפטפת. כמו שהבת שלי אומר, יעלום, את מעבדת נוזלים, את מעבדת... אני ישר. אין... שחרר אותי, זה נותן לי את ההזדמנות קצת לרחם על עצמי, ואז אני אומרת לעצמי, אוקיי, עכשיו מה האלטרנטיבות? מה האלטרנטיבות? אז אני נכנסת למקלחת, מתקלחת, שוטפת את הטלטלים, מתלבשת, מתאפרת, מתבשמת, וקמה אל החיים. והחוכמה היא לקום מן המשברים, לא להתעלם מהם. משבר הוא משהו שצריך לעבור דרכו, כי רק ככה לומדים. אם תעשי בייפס, מה למדת? אם על כל לא למדת, ואולי גם לא פתרת אותו, אז אני אומרת, כן לעבור דרכו, לפתור אותו, לטפל בו, לכאוב אותו, לעבור דרכו ולצמוח. אני רואה ילדים לאנשים, להורים, לחברים שלי, שהם ילדים, ילדי עשירים. כל בעיה שיש, ישר אמא לפותרת. פה זה דירה, פה זה כסף, פה זה... כשהם כבר הגיעו לעמוד לגורלם, כמו שאומרים בקיבוץ, לא היו להם הכלים. נכון. היה כסף, הייתה דירה. אבל עכשיו יש קורונה, אז מה עושים? קישורי החיים נבנים דרך המשברים. אין קיצורי דרך. במקום שעברתי עם האוטו וחטפת רפורט על מהירות, את לעולם תורידי את הרגל מהגז בכל פעם שתעברי בו. מדויק. ברור. מדויק. כי זה נותן לך סתירה ומטלטל אותך. וזה התפקיד של המשבר. אני תמיד אומרת, ממשבר למשבר כוחנו גובר. אז הילדים שלי לפעמים קצת מתעצבנים כשאני אומרת את זה, אבל אני אומרת, תראו, נורא קשה לראות את זה בתוך המשבר. אבל כשהמשבר חולף, את יודעת, קראתי פעם ספר נהדר שמתחיל בסיפור של ילדה בת 6, שהיא יושבת עם אבא שלה, הוא אלמן והוא מגדל אותה לבד, הם יושבים על חוף הים בתל אביב, ואז היא קמה ונכנסת למים, נכנסת לשחות, הוא לא כל כך שם לב, והיא נקלעת לגלים גבוהים מאוד, והיא נאבקת בגלים. וברגע האחרון המציל רואה את זה, היא ממש חווה חוויה של טביעה ושולף אותה מהמים. והיא קצת מתוששת והיא יושבת ככה אצל אבא שלה, הוא מחבק אותה ומנשק אותה ומנשק לה את העיניים, והוא אומר לה, ילדתי, ילדה כל כך קטנה לא יכולה להיאבק בים כל כך גדול. היית צריכה להניח עצמך על הגב, לצוף הגלים היו מביאים אותך אל חוף מבטחים. בסיפור הזה נחרט במחשבה שלי, כי לפעמים אנחנו חושבים, טוב, יש משבר, נרים את השרוולים, נגייס את כל העם. רגע, בואו נראה מה קורה, בואו נחלק את ה... כמו במרתון. איך את עושה מרתונים? אני מחלקת לעצמי את הכוח ואת ההתמודדות עם הקשיים. אני יודעת שבקילומטר ה-37 מגיע משבר, אני יודעת את זה. כבר אין כוח לעלות ה-Empire State Building על אין דלק, אין כוח, כבר בת 50, רגל וחצי, מה עושים? ואז איזו אישה מהקהל ניגשת אליי ואומרת, You can do it, don't give up, you can do it. אני מתחילה לצרוח עליה בדמעות, No, we'll never give up. Yes, I can. מה היא עשתה? היא זיהתה את הקושי שלי. מה היא עשתה? היא רק אמרה לי כמה מילים טובות, ונתנה לי את הבוסט מתחת לכנפיים לסיים את המרתון, לשמוע, ישראל, ענת יעלום, ישראל, סיימה את המרתון. זה סיפור שהוא אנלוגיה לחיים. היה קשה? מאוד. לא אמרתי לעצמי, המשוגעת, מה עלה בדעתך בגיל 50, להתיישב על אופניים ולעשות מרתונים, לכבוש את העולם, מי את חושבת שאת? ענת יעלום, נעים מאוד. אבל הנה, הייתה לי הזדמנות להתמודד עם המשבר הזה, ולהגיד לעצמי, אני כבר פה. מה, אני לא אקבל את המדליית זהב בסוף? אני לא אסיים את המרתון? עד ניו יורק באתי ואני לא אסיים? והיא
מהצד, הנה, הנה התמודדות עם משבר ביחד. אני לא נשארתי עם, עם התסכול לבד. מאיפה היא באה? היא שליחה של מי? מי שלח אותה להיות שם? אלוהים. מי נתן לה להיות שם? מישהו, כל אחד נמצא במקום שהוא צריך להיות בו בזמן. יודעת, אתמול קיבלתי, את מכירה את הפוסטים האלה שמעבירים בוואטסאפ, קיבלתי פוסט עם איזשהו דק, כמו, איך אומרים דק? דק מעץ, כן, רצפת עץ. ויושב שם דייג עם חכה לכיוון הימני שהמים ריקים, ובצד השמאלי יש מלא דגים. והפוסט אומר, לפעמים זה לא עניין של סבלנות, לפעמים זה עניין של כיוון. וחשבתי על זה ואמרתי, וואו, זה כל כך, זה כאילו ארבע מילים עם תמונה, אבל העומק של זה מטורף. לפעמים באמת צריך להפסיק שנייה ולעשות חשיבה מחדש. יופי של סבלנות, תשב שעות ככה, אבל בצד הזה אין דגים. ה-rethinking הזה, החשיבה מחדש, לא קשור, לפעמים צריך, את אומרת, חילקת את המסע שלך לחלקים, ידעת שבשלושים... מה קורה? אוי ובוי, מישהו איתנו, אוי ובוי. בסדר. אנחנו רק ניתקנו את המסלמה וכנראה לא את הווליום. זהו, ואני אומרת, קיבלתי את הגבירה הזאת ואמרתי, וואו, איזה חזק זה. את זוכרת שבשיחה שלנו סיפרתי לך על התפיסה של הנושא של קריאת ים סוף? כן. הקטע של משברים, אומרת משבר, אין לי כוח, אין לי כוח, וזה נראה כאילו הכל מאוד שלב, ולא. כשהחברה שלנו עברו את ים סוף, לא היה שם כזה שקט, אנשים לא הלכו יד ביד וטיילו, היה שם כאוס רציני, הייתה היסטריה, היה פחד מטורף, מחזיקים ילדים, רצים, בורחים, המים רוצים לחזור, היה שם, אבל הסוף, כשאתה חוצה את ים הסוף, כשאתה חוצה את המשבר, אז יש את הנס. תראי, אני נקראתי יום אחד לפגוש קבוצה של חיילים שנשרו מכל מסגרות החינוך ונאספו מבתי הסוהר, והצבא גייס אותם כקרש הצלה האחרון. ודיברה איתי הממפאית שלהם, מפקדת הפלוגה שלהם, ואמרה לי, את הולכת לפגוש אותם, באתי לאיזה צריף ביבניאל ביום גשום עד טירוף לפגוש אותם, 60 וכמה חיילים. אבל בלילה, לפני שהרדמתי, היא צלצלה אליי ואמרה לי, ענת, אני רוצה שתחשבי על איזה משפט שנותן להם כוח, שייתן להם כוח, והמשפט צריך להיות מחולק לשני חלקים, כי אני בבוקר, כשאני מעירה אותם, אני צועקת את החלק הראשון של המשפט, והם צריכים לענות בחלק השני של המשפט. זה משפט לרכז אותם, למרכז אותם. והמשפט שנתתי להם, הוא כזה, השקיעה של היום היא הזריחה של מחר. והיא צריכה לשמוע אותם. עומדים במסדר, לכבודי, מי אני בכלל? וצועקים, חצי מהפלוגה צועק, השקיעה של היום, והחצי השני עונה, אז זה הזריחה של מחר. ואז ניגש אליי אחד הנערים, והוא אומר, את יודעת, אני כתבתי לי את זה על פתק ושמתי לי את זה בתוך הדיסקית. וכל פעם שקשה לי, ואני מרגיש שהגעתי לקצה, אני מוציא את זה, ואני צועק את זה שכולם ישמעו ושאני אשמע. הכוח בא מתוכנו. אנחנו יודעים לייצר אותו. ואם לנו יש יותר מאשר למישהו אחר, ונעביר את זה הלאה, אז עשינו מעשה של חסד. דעת, דורון אלמוג, שהוא חתן פרס ישראל והקים כפר לנערים מצרכים מיוחדים, אמר שעשייה עבור מי שזקוק לעזרתנו היא חסד שיכול להציל אותנו מחטא הגאווה, כי עולם חסד ייבנה. וזה הכל בידיים שלנו. חטא הגאווה הוא חטא קשה מאוד. אני מחמידה אותו בחטא האגו. יש שם איזה סימביוזה בין שני המושגים האלה שבאמת מעבירים אדם על דעתו. מעבירים אדם על דעתו, לגמרי. תגידי לי, הספר, בואי נדבר על הספר שלך. מה הנושא שלו? במה הוא מתעסק? הפכתי את עצמי, סליחה, פעם אבא שלי אמר לי שלפעמים זה לא צנוע להיות צנוע. אז אני מרשה לעצמי לרגע לא להיות צנועה, ולהגיד שאני הפכתי את עצמי לאוטוריטה, לסמכות,
בנושא של התמודדות עם משברים. ובחרתי 12 סוגי משברים. ענת, אני רוצה להגיד לך שזכית בזה ביושר. אחרי כל מה שעברת, כאילו, את יודעת, לא צנוע, כן צנוע, אבל איך אומרים, זכית בזה ביושר. הכל נכתב בגוף ראשון, וזה באמת מתחיל מילדות במקלטים של עמק הירדן, וזה עובר דרך ילדות, ילדת סוד של המוסד בפריז, בת של איש מוסד, ודרך הפציעה והשיקום, והמשפחה הגאה, מה קרה לנו כשהבן הבכור שלנו יצא מהארון, וכולנו נכנסנו לתוך הארון, לפני 22 שנים, שלב התמודדויות שכולן נכתבו בגוף ראשון, גם כולל הגירה מארץ לארץ, כולל מסע של שליחות שעשיתי בדרום אפריקה, של 3 שנים שעבר כמשבר לא פשוט על הילדים שלי, ששלפתי אותם מקיבוץ כנרת, ושמתי אותם בבית ספר עם טיפה על הראש, ועם טיפה. אני חייבת, הגברת שיושבת איתנו, בבקשה, תעשי את עצמך על מיוט, כי כל הרעשים שלך מאוד לא נעימים, פליז. בבקשה, תעשי את עצמך לשטק. או אם את יכולה לראות את זה בפייסבוק, זה ממש לא נעים, כל הרעשים האלה של הכוסות והדברים האלה, סליחה. אני מקווה שאת שומעת אותי. כן. ובכן, הספר הוא בעצם לקום מכל משבר. ואני רוצה לתת איזה טיפ קטן בעניין הזה, שאחת הדרכים שלי להתמודד עם משברים הייתה דרך הומור. ולשמחתי, האיש שלקח אותי לאישה, רפי, בן כנרת, הוא בחור עם חוש הומור מבריק. והוא תמיד אומר, אשתי אישה מושכת רגל, וכולם מתגלגלים מצחוק, ואז בוקר אחד, גם שאלה ששאל אותי אחד הבנים שלי, תגידי, יצא לך משהו טוב מכל הפציעה המחורבנת הזאת? פצצה נפלה לך על הראש, רסיסים בריאות, רגל ברבע, פרוטזה כזאת, פרוטזה כזאת. באמת, יצא לך גם משהו טוב מהדבר הזה? אמרתי, מה? קודם כל יצאו לי המון דברים טובים. אני יודעת להעריך את החיים שלי. אבל אני, היות ואיבדתי את רגל שמאל, אז בכל בוקר אני קמה מן המיטה ברגל ימין. והרווחתי. איך את אומרת, הרווחת ביושב? הרווחתי ביושב. אז השאלה, איך אתה מסתכל על הדברים? אני יוצאת החוצה ומסתכלת ואומרת, אוי ואבוי, איך הגוף שלי נראה, אני לא יכולה להופיע ככה בשום בריכה, אני לובשת טייץ על כל הגוף, בכנרת קראו לזה אופנת ענף, וככה אני קופצת לבריכה גם היום. כי זה באמת לא מראה אסתטי, אישה נחה. דרך אגב, טליה, נחה בשתי תמצים, כמו יפה. באמת, לא נחה, נחה. ככה אמרה אימא שלי פנינה יהלום. מה את אומרת? יום אחד יושבת ובוכה על כיסא הגלגלים באמצע הרחוב בתל אביב, מחכה למורה לנהיגה, עובר הרב לאו, שם יד על הראש שלי, ילדתי, אני מתפלל עלייך, היה שכן של הוריי כשהם גרו בתל אביב, והיא יורדת מהאוטובוס מאוניברסיטה, אומרת, מדוע הינך פוחה? עברית? הינך. שבת. אמרתי, מה הינך? מה הינך? אני כמעט הרמתי את הקו ונתתי לה מכה מרוב עצבים. אני בוכה, כי אני נחה, היא אומרת לי, את נחה? לא ביתי. את נחה כמו יפה בשני תמצים. כמובן שמבכי עברתי לצחוק, כי גם לה יש את חוש ההומור הזה. ואני תמיד אומרת, אם לא נצחק, נבכה. והיא תמיד אומרת, צריך לשמוח בכל הכוח או לברוח. אחד משניים. לאן נברח? לאן? אין לאן. זה בית. הוא בית לכל הישראלים בכל העולם. אתם ואנחנו כתף אל כתף. אנחנו לא יכולים בלי ישראלים בתפוצות, ובלי היהודים בתפוצות. אתם הגב שלנו, ואנחנו מתחבר. זה מתחבר. ואני תמיד, אתם יודעים, אני תמיד כשאני מרצה בחוץ לארץ, אני תמיד מסיימת את ההרצאה שלי, כשאני מרצה לקהילות ישראליות, אני תמיד מסיימת את ההרצאה שלי במשפט משיר של נתן יונתן, שאומר, הבית הוא מקום שאם אתה צריך לחזור אליו, תמיד פתוחה בדלת לכבודך. נכון. יפה. המושג הזה הוא רק אצל הישראלים והיהודים. לא פגשתי אותו בדרום אפריקה, לא פגשתי אותו בשום מקום, לא פגשתי אותו באוסטרליה. זה אותו משהו מיוחד שיש רק לנו, ענת. זה אותו, זה חלק מאותם דברים מיוחדים, מאותה רשימה של דברים שבאמת יש רק לנו, רק לפעמים באנו
הולכת לנו הדרך לאיבוד, אבל... עבדו לנו החיים בשואה. כי פעם כבר היינו בגי צל מוות. ומאז אנחנו מקדשים את החיים. והלוואי שנקדש את החיים ולא את המתים. הלוואי שנדע לסמוך בכל מה שיש לנו. הלוואי שנדע להגיד תודה על כל יום. כי יש כל כך הרבה דברים טובים. בואו נראה את זה. אני לא אומרת שלא צריך לתקן, אני לא אומרת שלא צריך לעשות ולא צריך לעזור. אבל תראו מה הקמנו פה ב-72 שנים בתנאים כל כך כל כך קשים. שם המשחק, לא לוותר. התמדה. שום משבר לא יגרום לי לוותר, וגם לכם. את יודעת, אבל הקונסיסטנסי הזה, ההתמדה, כשאתה עושה בחירות, אגב, נופל, זה תופס אותי במקום של הדיאלוג שלי עם הגוף והמשקל, זה באמת עניין של התמדה, בכל דבר שאת בוחרת, מחליטה ללמוד משהו ולא בא לך וקשה לך ואת בורחת, מחליטה להתחיל איזושהי דרך תזונה, לזה, בורחת, מחליטה ללכת להגיש מעמדות למשהו קשה לך, את בורחת, וזה בעצם לוקח למקום של נפילה אחרי נפילה. ההתמדה הזאת, אני חושבת, היא זאת שהיא עוזרת לנחישות להצליח, כי אתה לא מוותר. זה נכון, אבל אני למדתי שהתמדה מאפשרת להתמיד ולנוח, להתמיד ולנוח. ומתי למדתי את זה? כשקמתי והחלטתי ללמוד מחדש ללכת. אני לא קמתי וישר יצאתי בריצה. פעם עשיתי 7 צעדים ולמחרת עשיתי 8 צעדים, דיברנו על זה היום. גם כשקשה, אין יום בלי ספורט, אין יום בלי ספורט. אפילו שאני לא יכולה עכשיו לצאת מהבית, אז אני עושה את הצעדים שלי בבית. אבל אני עושה ונחה. אני עושה ושמה מכונת כביסה, אני עושה וכותבת. אני עושה ושוקבת לקרוא ספר. זה ממש אבל אני לא מוותרת על זה. אני לא מוותרת על זה, כי הגוף צריך את זה כמו דלק. אני מספרת לך, כי דיברנו על זה קודם, שאני בהחלמה שלי כרגע מה-COVID-19 הנחמד הזה, לא חזרתי לעצמי, ואני השבוע ניסיתי לעשות הליכה 10 דקות. אני, שהייתי הולכת 20,000 צעדים ביום, 10 מייל, 16 קילומטר הייתי הולכת כל יום, הלכתי 10 דקות, חזרתי, נכנסתי לנוח צהריים. כאילו, זה פשוט לא לוותר, ממש לא, כל פעם עוד טיפה. תחזרי, תצעדי, המיילד שלך, רק חנה מרון אמרה לי, אל תשאלי מתי, כשהיא באה לעודד את רוחי חנה מרון, השחקנית, שהיא באה רגע מינכן. גם היא באה, נכון? את אמרת להם פה שאת תרקדי, והם אמרו שאת צריך להביא לך את הפסיכיאטר? את לא צריכה פסיכיאטר, את תרקדי. תרקדי. רק אל תשאלי מתי. ואתם חושבים שחזרתי לרקוד? ועוד איך חזרתי לרקוד. לא סתם, אצל אוהד נערים. בשפת גג הנערים, בכיתה לאנשים עם צרכים מיוחדים. אבל יפה הקטע הזה של אל תשאלי מתי. הוא יפה. כאילו, לפעמים אנחנו מכשילים את עצמנו, כי אנחנו שמים time frame, מסגרות זמן שמכשילות, אל תשאלי מתי, פשוט תמשיכי, תמשיכי, כל דבר יבוא בעיתו. ומותר להיכשל, ומותר ליפול, ומותר לבכות, וצריך אחר כך לקום, ככה נקרא הספר, לקום, כי החיים הם פה, ויש להם מה להציע לנו, ולמשברים יש תפקיד. אז בעצם הספר הוא לא רק הסיפור של הפציעה, הספר... לא, ממש לא, יש פרק אחד על הפציעה, רק פרק אחד. אוקיי. שכל משברים, שכל אחד שיקרא את הספר הזה ימצא יש שם את המשבר שלו, וגידו, אוי, גם אני בדיוק משבר כזה אני עברתי. שלל משברים, וכולם מהחיים, וכולם לוקליים ואמיתיים. והמטרה היא באמת שאם מישהו צריך איזשהו עידוד במשהו וזה, הוא יוכל לפתוח את הספר ולקרוא את הפרגרף הזה, את הקטע הזה הקצר של הסיפור, שאחריו ישנם התובנות מה פעלתי, המתכון של ההוגה אני קוראת לזה. עשיתי 1, 2, 3, 4, 5, נעזרתי בזה, פניתי בזה, זה אמר לי ככה, הוא אמר לי ככה, מזה יצאתי, מזה למדתי, ככה אנחנו לומדים. נכון. זה הגוגל שלנו. עכשיו אני חייבת... חייבת לפרגן פה לענת בענק, עכשיו את לא שומעת נגיד, בשיחת התחקיר שלנו, ענת אומרת, תקשיבי תליה, אנשים שנופלים במשבר כזה או אחר, חייבים לדעת שאפשר לפנות אליי. חייבים לדעת שאפשר לפנות אליי.
שזה מקסים וכל כך יפה ומרגש. שוב, היהדות של הניצוץ הזה שלנו, של נתינה אינסופית, כמות המשברים שהיא עברה, כמות הסוגים של, כמות המשברים שהיא שמעה עליהם ותיעדה אותם ועזרה בהם, באמת, איך אמרת, אני לא צנועה, הפכתי להיות מס, זה באמת ביושר זכית. אז אני פונה עכשיו לכל מי ששומע ושומעת עכשיו, אחר כך בשידורים, כל מי שמנסה להגיע לענת ומצליח מצוין, ומי שלא מצליח כרגיל, כמו בכל שידור לפנות אליי, אני אחבר. אנחנו מוכנה, זמינה, מסכימה, להקשיב, לתת יד, לעזור. מי שמוצא את עצמו הולך לאיבוד באיזשהו משבר, ענת יהלום מוכנה לתת יד. כמו שאמרנו, כעולם חסד ייבנה בידיים שלנו. בידיים שלנו נבנה עולם של חסד, ואפשר להגיע אליי, אם לא עניתי, זה לא הגיע אליי, אז תפנו לטליה, תמצא אותי. אבל בפי... את מתויגת על השידור, אפשר לפנות שתוח להודעה בפרטי, ושוב, אם היא לא ענתה, זה לא כי היא לא עונה, זה כי היא לא ראתה, אפשר דרכי, אני ישר... תשכח וואטסאפ 24 שעות, אל תנגעו, הטלפון שלי תמיד על שקט, טליה כבר יודעת. אחרי שהבנים ישראלו, תבוא, עד שהנכדים יתגייסו, אני יכולה להיות על שקט. זאת אומרת, זה רק תקופות צהל עושה לך את האלרט הזה. כן, ואני חייבת להגיד שזה מפעיל אותי מיד. גם אני התמודדתי הרבה שנים עם פוסט-טראומה, אבל עשיתי לה בייפס, כי אמרתי, רגע, אז מה זה הדבר הזה? אז נכון, אני נורא סובלת שמישהו מדליק אש ועושה בשר על האש, זה הריח שהיה במסוק. אז אני צמחונית, ואצלי בבית יודעים שעל האש עושים אצל מישהו אחר, לא אצלנו, אבל אני לא יכולה לא לחיות בתוך קהל ישראל, מה לעשות? ועוד הייתי בדרום אפריקה שנקרא. שם כל שבת, זה ברי, כל העיר עומדת באשם. אז אני אומרת לעצמי, זה קשה לי, זה מרגיז אותי, אבל זה, אני לא במסוק. זה תכף ייגמר. זאת אומרת, הקשיים הם ישנם, אבל יש דרך להתמודד איתם. המון דרכים, לא אחת. ותמיד יש ממי לקבל עצה טובה. הנה, איך ניצה עלתה ואמרה לך, תעשי ככה, תלחצי פה, תראי. בדיוק. נפטרה הבעיה. אז אני עכשיו מקשיבה לך ככה, ואת יודעת, מכל מלמדה השכלתי, אני הרי יונקת, מלקטת המון, המון דברים, ואני אומרת, האמירה שלך של הביחד היא מאוד חזקה בעיניי, כי זה לא יעזור מה ששניים יכולים לעשות, או שלושה, או קהילה, לא בגלל שהחבר יותר חכם ממני, זה בגלל שיש עירוב כוחות, לבד הרבה יותר קשה, גם כי זה מוח אחד, זה רק זוג עיניים אחד, זה רק זוג ידיים אחד, ולפי המוטיבציה באה והולכת, והחשק באה והולך, וזה שניים, וזה שלושה, וזה קבוצה, זה מתרומם אחרת. והביחד הוא באמת, איך אומרים, עצה מאוד יפה. תליה, אני תמיד אומרת, למה אנחנו מסתכלים במראה? מה, אני לא יודעת איך אני נראית? אבל אנחנו צריכים את המשוב הזה. והרבה פעמים כשאנחנו נמצאים במשבר, קשה לנו לראות איך נצא ממנו. אנחנו נאבקים בים. אבל אם מישהו מהצד רואה אותנו ואומר, תקשיבי, יש לי רעיון. עברתי דבר דומה. אני דרך אגב למדתי המון מהנכים הוותיקים שלנו. באמת, אני ליקטתי את המידע הזה ואת ההתמודדות הזאת, וזה אמר לי, בואי, יש לי תומך פרוטזה חדש, בואי תראי, בואי... ואין עלינו בעולם, בנושא של שיקום חברתי, באים אלינו מארצות הברית, אני... שותפה לפרויקט שמישל וברק אובמה יזדו, שנקרא Heroes to Heroes, שבעצם אנחנו, הווטרנים הישראלים, תומכים בווטרנים האמריקאים. וכמה כוח הם קיבלו מזה, הם הקימו בית לוחם אצלם אחרי 12 שנים. הקמנו פה את עמותת אתגרים לספורט אתגרי לילדים נכים אזרחיים. הסתכלו עלינו כמו על מטורפים, 5 נכי צהל, 4 גברים ואישה אחת, כמו שאני אוהבת, אני והבנים. לפני 20 שנים. התרגלת, אני והבנים. הפכנו פה את המדינה בעניין הזה. הילדים האלה עם המגבלה. אוי, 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 אוי. בתוך הקהילה זה עולם אחר, זה איכויות אחרות, זה אפשרויות אחרות. זה פותח צוהר, זה מקסים מה שקורה. אנחנו דרך אגב קיבלנו על זה דוקטור לשם כבוד באוניברסיטת בר אילן, באתי עם זה לכנרת הביתה לאמא שלי, היא אמרה, התלמידה הכי פרועה במשפחת יהלום, בסוף יש לה דוקטור. קשה. הייתה בפסוטה, בתעודה. בקשה, פרועה לא פרועה, את אומרת, עמדת ביעדים המשפחתיים. כן, אני אומרת, הדברים האלה הם בידיים שלנו, לטייב את החברה, לצאת מהמשבר ולהגיד, אנחנו נצא מפה יותר מחוזקים.
כן, יש צלקות, יש סדקים. אתם יודעים, היפנים, כשנשבר אצלם כלי מחרס, הם ממלאים את הסדקים בזהב. וכן, זה מסורת כזאת. הרציונל? הרציונל הוא שיש סדק, אבל הוא שווה זהב. כי רק, איך אמר רבי נחמן מברסלב, אין יותר שלם מלב שבור. לב שבור... עבר משהו. לב שלם. זאת השלמות. דווקא אי השלמות. וצריך לזכור את זה. שזה מה שנותן לנו את הכוח. אנחנו לא בתחרות. כמה שיעורים קיבלנו היום, אה? כמה? תגידי לי, בתקופת הרצאות הזום את ממשיכה, את עושה את מה שעשית לפני, גם בזום היום עם... אני עושה הרצאות רק בזום, אנחנו עכשיו נכנסים לסגר שלישי, ולדעתי הוא יהיה מאוד מאוד ארוך ומאוד קשוח, אבל זה נתן הזדמנות לאנשים נוספים להיכנס להרצאות שלי. ואני רואה, אני מרצה במרכז מורשת בגין, לא סיפרתי לכם פה, אבל בגין... אי אפשר בשעה אחת להכניס כל מה שאת עושה. להם סיפרתי להם, איך הוא לקח אותי למצרים, לפגוש את הנשיא המצרי, והשתתפו בהרצאות האלה מאות אנשים, וזה הוקלט ושודר בכל המרכזים, והמון אנשים שלא הייתה להם אפשרות או כלכלית או פיזית לצאת להרצאות, אז זום בא אליהם הביתה, אבל אני נורא אוהב את אנשים, ואני מאוד מקווה שהציפור שלי, היפה הזאת, הנה אני צהובה, זאת, שעשתה חברתי מיכל גורן מכינרת, הציפור הזאת עפה איתי בכל העולם, בכל ההרצאות שלי, ואני מקווה שאני אבוא גם אליכם, ונוכל להיפגש פנים אל פנים, ונוכל לספר את הסיפור מכל הצדדים שלו, ונהיה לכם לעזר. לגמרי, לגמרי. עליה, אני רוצה נורא להודות לך על האפשרות הזאת ועל ההזדמנות הזאת. באהבה. להופיע בפני המשפחה שלנו, של הישראלים שנמצאים ברחבי העולם. בעולם, באהבה כולם. כולם, לכולם יש מקום בליבי. אנחנו בית לכל מי שרוצה, לכל מי שיכול, וגם אם אתם רחוקים, הרי אומרים, לכל מקום שאני הולך, אני הולך לארץ ישראל. איך אמרת, מדברים ישראלית? מאוד אהבתי את הביטוי הזה. אנחנו מדברים בישראלית. תקשיבי, זה לא רק שפה, זה לא רק עברית. זה גם הניואנסים הקטנים, זה חוש ההומור, זה היכולת של השיח הזה, הלא פורמלי, הלא מעוקצה ומחודד. זה משהו תרבותי, ישראל, להיות ישראל זה קוד. העזרה ההדדית, היחד. בכנרת קראו לזה היחד נס. היחד נס, הטוגדר נס, כן. לגמרי. היחד הוא כל כך ישראלי. אז כותבת לך סימה, ענת נהדרת שאת כמו תמיד, עם לב ורוד. סימה, תודה רבה. תקשיבי, אני רוצה להגיד לך קודם כל תודה רבה, סיפור, אין לי ספק שלא שמענו, שמענו רק את הכותרות, צריך שעות כדי להבין את כל מה שעברת אז וכל מה שצמח משם, את כמות הפעילות שאת עושה, כאילו זה משהו שנראה לי שלושה אנשים עם שתי רגליים על הקרקע לא מצליח, כאילו זה... שתהי בריאה, באמת אני מברכת אותך באמת בבריאות ועשייה, ולהמשיך את מה שאת עושה, שזה ממלא את הלב ומחמם כל פינה בגוף, האחווה, הרעות, הביחד נס הזה, שהוא פרייסלס, שהוא פשוט יקר, כל מי שמרגיש שרוצה לשוחח עם ענת, אני מזכירה, ענת מוכנה לשוחח. אז אני רוצה לשוחח, לעזור, אפשר לשלוח לי מייל, וואטסאפים, באמת, אני לרשותכם. אז תודה רבה וגדולה לך. תודה רבה, תודה, תודה, אי בריאה, תחליף מהר. ראית את הרגע? חזרי למיילג'. הלוואי, הלוואי, הלוואי. תחזרי. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לכל מי שהיה איתנו עכשיו, לכל מי שיצפה אחרי זה, כל מי שחושב שיש ערך מוסף בשידור הזה, מוזמן לשתף אותו, כך הוא יגיע ליותר אנשים. אנחנו נתפגש מחר בשידור נוסף, איזה כיף שאתם איתנו. מדברים ישראלית, שלא נפסיק. תודה רבה. תודה, יקירה. תודה רבה. תהיו בטוב, תמרו על עצמכם, שנהיה בריאים ונפגש. אמן. ביי מתוקה. להתראות. ביי ביי.